מה תפקידכם בסרט? הבנתי, השוקיסטים, תודה. He's my partner from the First World War, so we can't forget that. Vous êtes sourd ou quoi? Do you understand better your part now in the movie? Yes, I understood everything. Yeah, I understood. The movie is quite emotional for me. היא ריגשה אותי מאוד, זאת אומרת, זה סרט שריגש אותי, יש פה דברים שאתה יודע, יש בו המון כאב ומחויבות של זוג שאוהב עם טרגדיה. השילוב הזה של המציאות וגם את התמונות הסוריאליסטית, זה מביא משהו, זה נותן קצת אופק. אני לא אומר שאני הבנתי את הכל, אבל הסרט מאוד רגיש. אני חושבת שמערכת היחסים ביני לבין פדרו, סוס, זה בעצם אהבה שהיא לא נמצאת במילים. והאהבה הגדולה שלהם, שהוא רוצה שהיא תשחרר אותו, והיא לא רוצה לשחרר אותו, וואו, זה מדהים, באמת. overwhelmed, באמת, אני מרגש מאוד. ממש. The experience was fantastic, the movie was great, and the team was absolutely fantastic with us. Thank you very much.